בשם השם נעשה ונצליח. אנחנו בעזרת השם כל שבוע בלי נדר ניפגש כאן וננסה לתמצת את פרשת השבוע. השבוע הזה אנחנו בפרשת בראשית, אז ישר בואו נתחיל בעניינים של הפרשה. הפרשה מתחילה כמובן בסדר בריאת העולם, בששת ימי בראשית, כמו שכולנו מכירים. הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ. הוא ברא את האור. זה לא האור שאנחנו מכירים של השמש, אלא אור רוחני. חז"ל אחרי זה מלמדים אותנו שהוא נגנז לעתיד לבוא. ובכל פעם שכתוב ויאמר אלוקים, אז זה מאמר. כמו ציווי, שהוא אומר משהו וזה קורה. אז על ידי האמירה של השם נברא הדבר. ככה יש לנו, וחז"ל לימדו אותנו, ב10 מאמרות נברא העולם. השם קרא לזמן של החושך ערב, שזה לשון ערבוב מעורבב, ואז קשה להבחין בין ההבדלים, ולזמן של האור הוא קרא בוקר, בוקר מלשון ביקורת. איך אתה מבקר משהו? כשאתה רואה, שם לב לפרטים הקטנים, אז אתה יכול לבקר, לעשות ביקורת, לתת ביקורת. אז בגלל זה הוא קרא לזמן של האור, שרואים דברים, בוקר מלשון ביקורת. הקדוש ברוך הוא ברא את הרקיע, שמבדיל בין המים התחתונים, שזה הימים, האוקיינוסים, כל מה שאנחנו מכירים, הנהרות, לבין המים העליונים שהם נמצאים למעלה מעל השמיים. השם ברא את המלאכים, השם הזיז את המים התחתונים למקום אחד, ובכך בעצם התגלתה היבשה. הקדוש ברוך הוא בורא את הדשא, את העשבים, את העצים, עצי פרי והזרעים, כדי שבעצם הזרעים יוכלו להוליד עוד עצים עם פירות. הקדוש ברוך הוא ברא את המאורות, את השמש, את הירח, את הכוכבים, כדי שיהיה סדר בעולם. בעצם בנקודה הזאת של היום הרביעי, הזמן יסתדר בצורה כמו שאנחנו חווים היום. יש 24 שעות, אנחנו חילקנו את זה ל-24, חצי מהזמן יש אור וחצי מהזמן יש חושך, בחורף יש יותר חושך ובקיץ יש יותר אור, השמש מהירה ביום והירח בלילה, ככה אנחנו מכירים את העולם, זה החל מהיום הרביעי, ככה זה היה. הקדוש ברוך הוא ברא את כל הדגים, את כל העופות, את כל הבהמות, ובעצם את כל הסוגים של החיות, ובסוף הקדוש ברוך הוא ברא את האדם שהוא נזר הבריאה. התורה מספרת שהגיע יום השבת, שבו השם שבת מכל המלאכות, ולא ברא עוד שום דבר. וכשאנחנו שובתים ממלאכה, אנחנו בעצם נעשים שותפים לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. הפרשה מספרת שמתוך צלע האדם, השם יצר לו את אשתו חווה. זה בעצם היה הניתוח הרדמה מלאה הראשון שהיה בעולם. הקדוש ברוך הוא היה מנתח. את כל הסיפור של עץ הדת, שהנחש הטעה את חווה, והטעמה מהעץ היחיד שהשם אמר שאסור לאכול ממנו, ולאחר מכן היא שקטה את בעלה, וכך בעצם העולם התקלקל, ולנו, לעם היהודי, יש לנו את האחריות לתקן את הקלקול הזה, ועוד קלקולים שבאו אחר כך, כמו חטא העגל וכולי, וחטא המרגלים, בעצם להחזיר את הבריאה למצב שהיה לפני חטא עץ הדעת. זה מה שאנחנו עובדים כל הזמן. כל התפילות, כל המצוות, כל המעשים שאנחנו עושים, הכל בעצם מקדם אותנו, מחזיר אותנו אחורה, אבל מקדם אותנו לתיקון העולם. לאחר שהם טעמו מהעץ, הם שמו לב שהם ערומים, בגלל הייתה להם דעת, ואז הם התחבאו מהשם, והשם הוכיח אותם על מה שהם עשו, וגזר עליהם מיתה, כמו שהזהיר בהתחלה. הוא אמר, ביום אוכלך ממנו מות תמות. אז השם הזהיר אותם שביום שהם יאכלו ממנו הם ימותו, והם אכלו, אבל כתוב בספר תהילים, כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול. אז בעצם 1000 שנה שלנו זה כמו יום אחד של השם יתברך. ולכן הקדוש ברוך הוא בעצם באותו רגע שהאדם חטא, הוא גזר עליו מיתה, ואז נשאר לו 1000 שנים לחיות. אבל כתוב בהמשך הפרשה שאדם חי 930 שנה. אז איפה 70 שנה נעלמו? חז"ל מלמדים אותנו שאדם הראשון הוא היה דמות מאוד מיוחדת, הוא לא היה בן אדם רגיל כמו שאנחנו, הוא היה רואה, היה לו רוח הקודש, הייתה לו תפיסה של המציאות בצורה הרבה יותר רוחנית ממה שאנחנו מכירים, והוא ראה שעתידה להיות נשמה מאוד גדולה של דוד המלך עליו השלום, ושהוא ראה שהנשמה אמורה להגיע לעולם, ושהיא אמורה להיות נפל, שבעצם האישה תפיל חס ושלום את הוולד, ולכן אדם הראשון החליט שהוא תורם, נותן 70 שנה מהחיים שלו לדוד המלך עליו השלום, כדי שהוא יחיה ולא יהיה נפל. ולכן הוא חי 930 שנה. קין והבל נולדים, חז"ל מלמדים אותנו שהם נולדו עם תאומות יתרות, וככה בעצם הם התרבו וישבו את העולם. לאחר דין ודברים, קין רוצח את הבל,
השם מקלל אותו, ולאחר שקין מצטער על מעשיו ומתוודה, ומספר להשם שהוא מפחד שיהרגו אותו, השם נותן לו אות שיגן עליו. הפרשה ממשיכה ומספרת על יישוב העולם, שמות של אנשים שונים שנולדו לכולם, ומגיעה בסוף לנוח, שזה מעין הקדמה לפרשה הבאה, שזה פרשת נוח. התורה מספרת שבני האדם התנהגו מאוד לא יפה, הם היו גוזלים אחד את השני, כפויי טובה, הם היו עושים דברים נוראים, והקדוש ברוך הוא החליט למחות את כל העולם, לעשות ריסטארט גדול, ולהשאיר רק את נוח ובני משפחתו, ועוד כמה חיות מסוגים שונים כדי שיתרבו לאחר המבול. החיות שנהרגו במבול, למה בעצם הקדוש ברוך הוא הרג אותם? מה הם השמות שהאדם מתנהג לא יפה? חז"ל מלמדים אותנו שמרוב שהאנשים קלקלו, אז כל הבריאה הייתה מקולקלת, וגם החיות כבר התנהגו בצורה לא טבעית. הזברה הלך עם הקוף, והג'ירפה הלכה עם הפיל. בקיצור, היה ערבוב שלם ובלגן, ולכן השם החליט למחות את העולם, לעשות ריסטארט. כמובן שיש עוד אין סוף דברים שאפשר לספר על הפרשה הזאת, אבל השתדלנו לעשות את זה הכי מתומצת שאפשר, רק כדי שנבין, לאחוז ראש איפה אנחנו נמצאים בכל פרשה, ובעזרת השם אולי בשנים הבאות נעשה משהו יותר, נרחיב יותר בלי נדר. עד כאן לפרשת בראשית, נתראה בפרשה הבאה בעזרת השם.